יפה. טוב, אז שלום לכם. אנחנו ממשיכים במסענו בלמידה חישובית. מה שאנחנו נלמד היום זה מודל למידה שיותר קרוב לבעיות שבהם אתם תתקלו בהם בפיתוח אלגוריתמים מבוססים מערכות לומדות בתעשייה ויותר במקומות פיתוח. והמודל שנדבר עליו הוא מודל שנקרא PAC Learning. PAC זה ראשי תיבות של Probably Approximately Correct. אנחנו נבין את המודל הזה, ובעצם נעשה היום שיעור שהוא יהיה די דומה לשיעור שהיה לנו בשבוע שעבר, רק שהפעם במודל PAC Learning, שבו יש דברים קצת שונים. בהמשך השיעור אנחנו נגיע, בוא נראה, יש לנו outline, אנחנו נגיע למשפט no free lunch, אנחנו נגיע למשפט שנקרא the fundamental theorem of learning theory, מה שמופיע פה, כן, the fundamental theorem, המשפט היסודי של למידה חישובית סטטיסטית. זה משפט מאוד מאוד יפה שמאפיין בדיוק מתי אפשר ללמוד ומתי אי אפשר ללמוד ואיך ללמוד באופן גנרי. זאת אומרת, אנחנו נגיע היום למצב שבו יש לנו אלגוריתם גנרי, שאם בכלל אפשר ללמוד, אז אפשר ללמוד עם האלגוריתם הזה, ואם האלגוריתם הזה לא יצליח ללמוד, אז שום דבר אחר גם לא יצליח ללמוד. משהו מאוד מאוד יפה וחזק. אבל הקורס לא ייגמר במשפט היפהפה הזה, בגלל שחוזרים לבעיה של זמן חישוב. המשפט הזה מאפיין סטטיסטית מה אפשר ללמוד מבחינת אינפורמציה, אבל הוא לא אומר לנו מבחינת זמן החישוב כמה זמן ייקח לנו ללמוד, ולכן אנחנו נחזור לשאלה הזאת ובעצם נתחיל לראות דוגמאות של דברים שאנחנו יכולים לעשות ביעילות. נחזור לאותם half spaces שפגשנו בשיעור הקודם, רק שהפעם אנחנו נסתכל על half spaces במשקפיים של PAC Learning, ונראה גם, נזכר באלגוריתמים, באלגוריתם האליפסואידים שראינו בשיעור שעבר, אבל בעצם נראה עוד שני אלגוריתמים חדשים שבהם אפשר ללמוד half spaces בבעיה של PAC Learning. אז זאת תוכניתנו להיום, ובוא נתחיל. אז בואו נזכר במושגים שיש לנו. יש לנו domain set X, שזה הדברים שאנחנו רוצים לתייג או ללמוד לתייג. למשל, זה יכול להיות R2 שמייצג צבע וצורה של צבע ורקות של פפאיה. יש לנו label set Y, שבמהלך השיעור הזה אנחנו נדבר רק על Y שווה פלוס מינוס 1, זאת אומרת יש לנו בעיות הכרעה בינאריות, טעים לא טעים לפפאיות, ו יש, המטרה שלנו היא ללמוד prediction rule H, שהוא פונקציה מ-X ל-Y, היא לוקחת אובייקט ואומרת לנו מה ה-label שלו. לוקחת למשל ייצוג של פפאיה ואומרת לנו האם היא טעימה או לא טעימה. למשל, דוגמה, מלבן מקביל הצירים, אז אם הפפאיה יושבת פה באזור הזה של ה... פנים של המלבן, אז אנחנו נגיד שהיא טעימה ואחרת לא. אז זו דוגמה להיפותזה. אז זה היה לנו בשיעור שעבר. עכשיו אנחנו צריכים לדבר על המודל החדש שלנו, ובניגוד למודל של שבוע שעבר שהיה מודל שנקרא אונליין, הפעם אנחנו מדברים על מודל שנקרא Batch Learning. אונליין, כמו שזה נשמע, אונליין זה תהליך מקוון, כל יום קיבלנו דוגמה, נתנו פרדיקציה, אז קיבלנו את התשובה הנכונה, ואז למחרת קיבלנו דוגמה אחרת וכולי. פה אנחנו מדברים על מודל שהוא יותר קרוב למה שקורה, אם אתם רוצים להשתמש במשין לרנינג באיזושהי חברה, למשל נגיד שנראה לכם סבבה וכיף לעבוד בגוגל, יש שם אוכל טעים אומרים, אז אתם הולכים לעבוד בגוגל, ואז הבוס שלכם בא ואומר, בואו תגידו לי אם אימייל הוא ספאם או לא ספאם, כי הרבה משתמשים של ג'ימייל, הם רוצים שתסננו להם את המיילים לספאם או לא ספאם. אז הוא יגיד לכם שגוגל אוספת הרבה הרבה מידע עליכם, ואני מניח שאתם כבר יודעים,
אז גוגל אוספת עליכם הרבה מידע, ובין השאר כל משתמשי ג'ימייל ובתוכם אני, מקבלים מיילים, ולפעמים מקבלים מיילים שהוא דואר זבל, ויש אופציה להודיע על דואר שהוא דואר זבל. אז גוגל יכולה בקלות לקבל טריינינג דאטה. טריינינג דאטה בשפה שלנו זה סדרה של דוגמאות, x1y1, x2y2, עד xmym, יש לנו m דוגמאות, כל דוגמה היא מתויגת, במובן הזה שיש לנו גם את ה-x וגם את ה-y, אז למשל, זוג כזה של x פסיק y יכול להיות אימייל, כן, איזשהו אימייל ספציפי, ו-y שזה לייבל האם הוא צריך להיות ספאם או לא צריך להיות ספאם, כן, האם 1 או מינוס 1, 1 בשביל ספאם ומינוס 1 בשביל non-spam, אוקיי? אז כבר לגוגל יש את הדאטה הזה. די, לא צריך לאסוף אותו, היא אספה לכם אותו. ועכשיו הבוס שלכם אומר, עכשיו בואו תתכננו ספאם דיטקטור, prediction rule, הפונקציה הזאת H תצטרך לקבל אימייל ולהגיד האם הוא ספאם או לא ספאם. בסדר? אז זה מודל כזה שיש שני דברים. יש חלק של טריינינג, שבו אתם עושים, אתם מקבלים דוגמאות, ואז אתם צריכים ללמוד, ובסוף יש מבחן. ואחר כך אתם מייצרים את ההיפותזה שלכם, ואז אחר כך ההיפותזה שלכם תצטרך להיבחן. אוקיי? אז ברגע שאנחנו מגדירים את המודל הזה, אנחנו כבר לא יכולים לדבר על מדד השגיאה שלנו בשיעור שעבר. אז בשיעור שעבר מה היה? קיבלנו דוגמה, היינו צריכים להגיד מה התשובה, ואז אמרו לנו מה התשובה הנכונה, אם טעינו שילמנו אחד. וככה זה ממשיך, ואז מדד השגיאה שלנו היה כמה שגיאות עשינו. עכשיו, כמה שגיאות עשינו על המדגם, אין לזה שום משמעות. מה אכפת לגוגל אם אתם יודעים להסביר את העבר? מה היא רוצה? היא רוצה שתדעו להסביר את העתיד. שתדעו שה-H הזאת שאתם לומדים, היא תצליח על דוגמאות עתידיות. זה מה שאכפת לנו, נכון? אז אנחנו צריכים לפרמל מה זה להצליח על דוגמאות עתידיות. בסדר, אז עכשיו ננסה לפרמל מה זה להיות צודק על דוגמאות עתידיות. אז בוא נגדיר F בתור הדבר הנכון, הקלאסיפייר הנכון. זאת אומרת, למשל במקרה של ספאם אימיילס, אז בוא נגיד שאם היינו שמים בן אדם, אז הוא יודע טוב מאוד אם זה ספאם או לא ספאם. בסדר? אז אותו בן אדם הוא הפונקציה שמקבלת אימייל ואומרת את התשובה הנכונה, אם זה ספאם או לא ספאם. ואנחנו מנסים ללמוד H, שהוא יהיה דומה ל-F, נכון? שהתשובה שלו תהיה דומה ל-F. אז איך נגדיר דומה ל-F? אז דרך אחת, ודומה זה צריך להיות במובן של דוגמאות עתידיות. אז דרך אחת זה להגיד, אוקיי, יש פה שאלה של מה הסיכוי ש-H ו-F יגידו את אותו דבר אם אנחנו ניקח איזושהי דוגמה עתידית. ודרך לפרמל את זה היא להגיד, יש איזו התפלגות D, היא לא ידועה, אבל זו איזושהי התפלגות על המרחב X. המרחב X בדוגמה שנתתי לכם זה מרחב האימיילים, יש איזושהי התפלגות על איך נוצרים אימיילים בעולם. אנחנו לא יודעים אותה, אבל היא קיימת. עכשיו, אני יכול להגיד שהשגיאה, תראו פה את ההגדרה, השגיאה של H ביחס לעולם שמתואר לפי שני דברים, לפי ה-distribution D, זה הסיכוי, distribution D מגדיר מה הסיכוי לראות אימייל ספציפי, ו-F זה התשובה הנכונה, זה הפונקציה המתייגת הנכונה. אז אני אומר שהשגיאה של היפותזה H ביחס לעולם שמתואר על ידי D ו-F, זה מה הסיכוי לבחור X באקראי לפי ה-distribution D, אוקיי? ושאותו F, התשובה האמיתית, F של X זה ה-label האמיתי של X, יהיה שונה ממה שהפרדיקטור שלי יגיד. אז מה שכתוב פה במילים זה הסיכוי לשגות על דוגמה מקרית. בסדר? אז זאת הגדרה אפשרית למה זה להיות מוצלח על future examples. הדוגמאות העתידיות, אם אני מניח שהם יבואו מתוך הדיסטריביושן הזה, אז
להיות עם שגיאה קטנה על דוגמאות עתידיות, זה בדיוק ההגדרה פה של שגיאה. זה עם אותו L של H ביחס לעולם DF יהיה קטן. אוקיי? אז בואו נפרמל את זה קצת יותר, נבין בדיוק מה האובייקט המתמטי שאנחנו מדברים עליו. אז אמרתי ש-D, D זה distribution על פני X. כן? מה זה אומר? בוא נגדיר את זה מתמטית מדויק. מה זה distribution על פני X? זה אומר, מה זה פונקציה distribution? אז תזכרו בקורס ההסתברות שלקחתם בסמסטר א', זה אומר שאם יש לכם איזושהי A שהיא תת קבוצה של X, אז D של A זה המסה ההסתברותית של הקבוצה A, כלומר, המשמעות של זה זה מה הסיכוי לקחת X מתוך A. בסדר? ולכן, אז אותו LDF H שלנו, שאמרנו שהגדרנו אותו בתור הפרוביביליטי על פני בחירה מקרית של X, ש-HX לא יהיה שונה מ-F, HX יהיה שונה מ-F של X, מה המובן המדויק של זה? אז המובן המדויק של זה, זה בוא נסתכל על הקבוצה הזו, זאת קבוצה שהיא תת קבוצה של X, מה שסימנתי פה, כי זה כל ה-Xים ב-X, שעבורם H ו-F לא מסכימים, בסדר? זאת קבוצת השגיאה, ו-D, הרי אמרנו שהיא לוקחת תת קבוצה של X ונותנת מספר שהמסה ההסתברותית של הקבוצה הזאת, אז D של הקבוצה הזאת זה בדיוק מה הסיכוי לקחת X מקרי שעבורו HX שונה מ-F של X, בסדר? אז הסימונים מובנים פה, אוקיי? בסדר, אז עכשיו אנחנו יכולים להגדיר את בעיית הלמידה שלנו, כן? הקבוצה X? לא, הקבוצה X לא צריכה להיות סופית. אז אנחנו טיטטי מתחת לשטיח את הסיגמה אלגברה שעליה מוגדרת ההסתברות. בסדר? אז יש פה איזשהו סיגמה אלגברה למטה. בסדר? בוא נתעלם מזה, תחשוב על X שיש, הכל בסדר מתחת. זה נכון שצריך להיות פה יותר עדינים? אבל אני מניח שיש פה את הכל מוגדר למטה בסדר. כן. זה עבור למידה בינארית, כאילו שאין משמעות לגודל השגיאה? שוב? זה עבור שלומדים משהו בינארי שאין משמעות לגודל של השגיאה? כן, כרגע אנחנו מדברים רק על צודק טועה. אנחנו נגיע בשיעור הבא למדדי שגיאה שהם לא בינאריים, וגם לפרדיקציות שהם לא בינאריות, אבל כרגע אנחנו מדברים על פרדיקציות בינאריות ושגיאות בינאריות. אוקיי, אז עכשיו הנה יש לנו מטרה, אנחנו מחפשים למצוא היפותזה H שהיא תהיה טובה על future examples, על דוגמאות עתידיות, כלומר שהשגיאה שלה באופן ממוצע לפי ההתפלגות תהיה קטנה. בסדר? והשאלה היא האם זה אפשרי ומתי. אוקיי, אז הדבר הראשון שאנחנו צריכים להבין זה שחייבים איזשהו קשר בין העבר ובין העתיד. בלי קשר בין העבר והעתיד לא נוכל לעשות כלום. מה זאת אומרת? אם מישהו יביא לי איזשהו אימיילים מתוך תיבת מייל של מישהו א', ואז ניקח אימיילים מתיבת מייל של מישהו אחר לגמרי, ויכול להיות ששני האנשים האלה, אחד הוא מתעסק ב... אני יודע, אחד הוא מתעסק בהיסטוריה אקדית, והשני הוא מתעסק בתכנות בפייתון. אז שתי הקבוצות האלה זה שניהם אימיילים, זה הכל אימיילים, ואין שום קשר בין מה שקורה, מה שנחשב ספאם לגבי בן אדם אחד, ומה שנחשב ספאם לגבי בן אדם שני. יכול להיות שיש כמה דברים שהם דומים, אבל יהיו גם המון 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 דברים שונים, אוקיי? ולכן אנחנו חייבים איזשהו קשר בין המדגם שראינו לבין העולם שאנחנו הולכים לבחון את השגיאה עליו. והדרך שבה אנחנו עושים כזה קשר, זה על ידי להניח מאיפה באות דוגמאות לעולם, ומאיפה באות דוגמאות למדגם האימון. אז אנחנו עכשיו נניח שהמדגם האימון שקיבלנו הוא מיוצר באיזשהו דרך שקשורה לעולם.
בואו נפרמל את זה. אז אנחנו תזכרו מה זה S שלנו. S שלנו היה סדרה של X1, Y1, 3 נקודות עד XM, YM. סדרה של דוגמאות. אז אני מניח קודם כל איך מייצרים את כל ה-XI. אז המודל שלי הוא שכל XI הוא נדגם בצורה IID. IID זה מושג חשוב לזכור. IID זה independently, identically, distributed. זאת אומרת, independently בצורה בלתי תלויה, זאת אומרת, אני לוקח את ה-X הראשון, ואז לא משנה מה קיבלתי, את ה-X השני אני דוגם בדיוק באותו אופן, בצורה בלתי תלויה במה שיצא לי ב-X הראשון. אוקיי? זה independently. Identically distributed זה אומר שכולם באים מאותו מקור הסתברותי, והמקור ההסתברותי שלי הוא פשוט D. אז אני הולך לעולם, לדיסטריביושן על אימיילים, ואומר, הב לי דוגמה, אני מקבל דוגמה X1. לא מסתכל, שם בצד, הב לי עוד דוגמה X2. וככה אני אוסף את ה-M דוגמאות. אז ככה הסברתי איך אנחנו מייצרים את ה-X'ים, X1 עד XM. עכשיו ייצרנו את ה-X1 עד XM, חסר לנו איך לייצר את ה-Y1 עד YM. אז עכשיו ההנחה השנייה שלנו, זה ההנחה הריאליזביליטי, וזה אומר שיש איזושהי פונקציה F, שהיא העולם, והיא אומרת את התשובה הנכונה. זאת אומרת, לכל I, YI הוא בדיוק F של XI. אני מפעיל את הפונקציה F, שהיא המתייגת הנכונה על הדוגמה I, ומקבל את הלייבל I. בסדר? אז אלה שתי ההנחות שלי על איך מיוצר המדגם שלי. בסדר? אוקיי. אז הסברנו איך מיוצר המדגם. ועכשיו השאלה היא, האם אנחנו יכולים למצוא על סמך המדגם היפותזה H שהיא טובה? אז קודם כל אני אראה לכם שתי תוצאות קושי. אני אראה לכם שלהיות מושלם אי אפשר. אבל אז אנחנו נגיד בסדר, אנחנו לא צריכים להיות מושלם, אנחנו צריכים להיות good enough. בסדר? אז בואו נתחיל. הטענה הראשונה זה שאי אפשר לקוות להגיע למצב שבו השגיאה שלנו על העולם תהיה בדיוק אפס. זאת אומרת שממש ממש נהיה פרפקט על העולם. בסדר? למה? בואו נסתכל על עולם מאוד מאוד פשוט. נסתכל על העולם X שבו יש רק שתי נקודות, X1 ו-X2. אוקיי? עכשיו, לכל אפסילון אני יכול להגדיר התפלגות, לכל איזשהו אפסילון בין 0 ל-1, אני אגדיר התפלגות מאוד מאוד פשוטה על העולם הזה. ההתפלגות אומרת שהסיכוי לראות את X1 הוא 1 פחות אפסילון, והסיכוי לראות את X2 הוא אפסילון. זה פונקציית סיכוי חוקית? כן, 1 פחות אפסילון ועוד אפסילון שווה 1. אז זה מסתכם ל-1, זה פונקציית התפלגות חוקית. אוקיי? עכשיו, מה יקרה אם זה העולם שלי? אז מה הסיכוי לקבל מדגם של M דוגמאות, ובתוך המדגם הזה ייראה X1 כל הזמן. זאת אומרת, מה הסיכוי לראות מדגם שבו אנחנו רואים את X1, אם הלייבל שלו יהיה F של X1, ואז גם הדוגמה האחרונה תהיה X1, F של X1. זה M דוגמאות שכולם זהות, כולם בדיוק אותו דבר. אז מה הסיכוי שזה יקרה? אז בשביל שנקבל את X1 בדוגמה הראשונה, הסיכוי לראות את X1 הוא 1 פחות אפסילון, נכון? אז בשביל הדבר הזה, הסיכוי לראות את זה בפעם הראשונה, זה 1 פחות אפסילון. עכשיו, הדוגמה השנייה היא בלתי תלויה. אז לא משנה מה יצא, עכשיו אני שואל מה הסיכוי שאני אראה את X1 גם בתור הדוגמה השנייה. אז מה הסיכוי? בדיוק אותו דבר, שוב אחד מינוס אפסילון. וככה הלאה, שלוש נקודות, עד הדוגמה האחרונה, גם הסיכוי שהיא תהיה בדיוק X1 או 1 פחות אפסילון. זאת אומרת שיש לי 1 פחות אפסילון בחזקת M. בסדר? זה מה שכתוב פה. 1 פחות אפסילון בחזקת M. זה הסיכוי שאני כל הזמן נראה רק את הדוגמה הזאת של X1. זאת אומרת, קיבלתי מדגם מאוד מאוד משעמם. בסדר? עכשיו, בשיעור שעבר עשינו את האי שוויון החשוב שאחד פחות אפסילון הוא קטן שווה E במינוס אפסילון.
עבור אפסילונים קטנים זה למעשה כמעט שוויון. 1 פחות אפסילון נראה בדיוק כמו E במינוס אפסילון, ולכן 1 פחות אפסילון בחזקת M נראה כמו E במינוס אפסילון M. אז יש לי סיכוי של E במינוס אפסילון M לראות מדגם שבו לא ראינו את X2 בכלל. אנחנו לא יודעים כלום על X2. בסדר? עכשיו, מה אתם אומרים? זה E בחזקת מינוס אפסילון M זה הרבה או קצת? מי בעד הרבה? שירים את ידו, נעשה הלווינג. מי בעד הרבה? כן, מי בעד קצת? יפה. אז התשובה היא ששניכם טועים. זה תלוי, זה תלוי מהו M. נכון? זה תלוי אם M גדול או קטן. בסדר? אם M הוא מאוד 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 גדול, אז יש לנו E בחזקת מינוס של מספר גדול, וזה כמעט אפס, זה קצת. אבל אם M הוא לא כל כך גדול, בגלל שאפסילון הוא קטן, אז אפסילון M יהיה קרוב לאפס, ואז E בחזקת אפס זה אחד, אז אנחנו נהיה קרובים לאחד. אז הדבר הזה יכול להיות קרוב לאחד או קרוב לאפס, בתלות במהו M. אבל לצורך העניין, בוא נניח שאפסילון הוא הרבה הרבה יותר קטן מ-1 חלקי M, במקרה הזה, אם אפסילון הרבה הרבה יותר קטן מ-1 חלקי M, אז אפסילון M הוא הרבה יותר קטן מ-1, זאת אומרת הוא קרוב ל-0, ואז E במינוס אפסילון M קרוב ל-1. אוקיי? אז במקרה הזה נקבל ש-E במינוס אפסילון M הוא בערך 1. זאת אומרת, יש סיכוי מאוד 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 גבוה לראות מדגם מאוד מאוד משעמם. בסדר? עכשיו, מה קורה? אם ראיתי את המדגם המשעמם הזה, שבו אני רואה רק את X1, אז אני לא יודע כלום לגבי מה צריך להיות הלייבל של X2, נכון? כי לא ראיתי אותו, אני לא יודע בכלל שהוא קיים. אין לי שום מושג מה יהיה הלייבל שלו, אין לי שום אינפורמציה לגבי הלייבל של X2. ולכן, נחזור בחזרה, ולכן, בגלל שאנחנו לא יודעים את הלייבל של X2, אז אנחנו, בוא נגיד, יש לנו סיכוי הכי טוב, הדבר הכי טוב שאנחנו יכולים לעשות הוא אולי לנחש חצי חצי, 1-1, ואז יהיה לנו שגיאה. יהיה לנו שגיאה בגלל שאנחנו לא נוכל לדעת בוודאות מה הלייבל על X2. זאת אומרת, לא נוכל על סמך המדגם להגיע למצב שבו השגיאה של H שאנחנו לומדים אותו תהיה שווה בדיוק 0. אוקיי? זאת אומרת, אנחנו עכשיו, אמנם הנחתי פה שאפסילון הוא קטן קטן מ-1 חלקי M, אבל תזכרו שאני לא יודע כלום על העולם, אני לא יודע מה זה DF. אז DF יכול להיות כזה שאפסילון הוא קטן כרצוננו. כיוון שאנחנו לא יודעים כלום על העולם, אז זה אומר שאם אני רוצה להצליח מול כל עולם, אין לי סיכוי להגיע לקריטריון שבו השגיאה שלי תהיה 0. אנחנו חייבים קצת לוותר. בסדר? אז בואו נעשה רלקסציה פשוטה. נסתפק בדרישה שהבוס שלכם יגיד לכם, אתם יודעים מה? תסננו ספאם עד שגיאה של 0.1%. אם השגיאה שלכם היא 0.1%, בסדר. אוקיי? אז יבוא אליכם המשתמש ויגדיר מה זה מבחינתו good enough, מה זה מבחינתו תשובה מדויקת מספיק, ואתם תסתפקו בקריטריון שגיאה, שהשגיאה שלכם תהיה קטנה שווה מאפסילון, שאותו אפסילון יהיה מוגדר על ידי המשתמש. בסדר? אז זה הרלקסציה הראשונה שלנו, אנחנו נסתפק בתשובות שהן approximately correct. בסדר? צודקות בקירוב. אוקיי. עכשיו הטענה, הקושי השני שאני אראה לכם, זה שאתם יכולים להיות צודקים רק קרוב לוודאי, אבל אתם לא יכולים להיות צודקים בוודאות. אז בואו נזכר, מה התהליך שקורה בלמידה הזאת? אתם מקבלים מדגם, המדגם הזה יש אלמנט הסתברותי בייצור שלו, נכון? הסברנו שהוא מיוצר, ה-X מיוצרים IID, כן? אז הם נדגמים.
עכשיו, תמיד יש איזשהו סיכוי, לא משנה מה העולם, תמיד יש איזשהו סיכוי שאתם תמיד תראו את אותו, את אותה הדוגמה שוב ושוב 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 במדגם, נכון? לא משנה אפילו אם יש לזה סיכוי מאוד מאוד קטן, זה יכול לקרות, אוקיי? אז לכן, אף אלגוריתם, אפילו אם אנחנו מחליטים על אפסילון, אנחנו מחליטים שאנחנו מסתפקים באיזשהו שגיאה מוגדרת מראש, אף אלגוריתם לא יכול להבטיח לכם שהשגיאה של הארטפוט שלו תהיה קטנה שווה מאפסילון בוודאות. כי אולי הוא ייפול על איזשהו מקרה נחס שהוא קיבל מדגם שמאוד מאוד לא מייצג את העולם. אז מה נעשה? אז אנחנו נגיד, בסדר, לא נורא. בואו ניתן עוד פרמטר למשתמש, דלטה, ואנחנו נרשה לאלגוריתם הסתברות כישלון. זאת אומרת, האלגוריתם צריך לעבוד בסיכוי אחד פחות דלטה. אבל יש לו סיכוי דלטה שבו יהיה כישלון חרוץ. שבו הוא, לא משנה מה הוא יחזיר משהו עם שגיאה גדולה, בסדר. נגיד, תחשבו על דלטה להיות עוד פעם אחוז, אז מה שאני ארצה, היוזר יגיד לכם, תראו, אני אתן לכם מדגם שאתם תיקחו אותו באקראי, עכשיו, אתם תגידו לו, ב-99%, התשובה שאנחנו נחזיר היא תשובה מאוד מאוד טובה. יש איזשהו סיכוי קטן, 1%, שהתשובה שאני מחזיר היא תשובה פשוט לא נכונה. אז יגיד, בסדר, 99%, אני שמח עם זה. אוקיי? אז זה מוביל אותנו למודל שעליו נבלה את כל ההרצאה היום, שנקרא Probably Approximately Correct. אוקיי? אז בוא נגדיר מה זה Probably Approximately Correct. הלומד לא יודע מה זה D ו-F. זה בעצם מה שהוא מנסה ללמוד. עכשיו, הוא מקבל מהיוזר, ממי שרוצה שהוא ילמד בשבילו, הוא מקבל שני פרמטרים. פרמטר accuracy epsilon, ופרמטר confidence delta. זאת אומרת, עד כמה מדויק אתה צריך להיות, ומה הסיכוי שלך לכישלון. בסדר? אז הוא מקבל את זוג הפרמטרים האלה. עכשיו, בעקבות הפרמטרים האלה, הוא יכול לבקש דאטה, שזה הסדרה הזאת של הדוגמאות S, containing הדאטה הוא של M של אפסילון דלטה דוגמאות. מה אני מתכוון בזה? אני אומר שיש פה איזושהי פונקציה M, שהיא מ-0.1 בריבוע אל הטבעיים. הפונקציה הזאת מקבלת שני פרמטרים. פרמטר דיוק אפסילון ופרמטר קונפידנס דלטה, ואז היא מחליטה אם אתה רוצה דיוק אפסילון וקונפידנס דלטה, כמה דוגמאות צריך, אז הלרנר יכול להחליט על סמך אפסילון ודלטה כמה דוגמאות צריך, אתם תחשבו, היוזר זה הבוס שלכם, הוא אומר אני צריך אפסילון שווה 0.1, דלטה שווה 0.1, תאמרו לו סבבה, M של אפסילון דלטה שווה 1000, אנחנו צריכים 1000 דוגמאות, תביא לי 1000 דוגמאות, בסדר? אז מספר הדוגמאות תלוי באפסילון ודלטה, שזה הגיוני בגלל הדוגמאות שנתתי לכם מקודם, ואז בעקבות הדאטה הזה, הלומד צריך להוציא היפותזה, זה מה שהוא לומד H, ככה שמה צריך לקרות? בסיכוי שלפחות 1 פחות דלטה, זה הסיכוי הצלחה שלו, יש לו סיכוי דלטה של כישלון, 1 פחות דלטה הצלחה, אז בסיכוי שלפחות 1 פחות דלטה, ההיפותזה שלו צריכה להיות מדויקת מספיק, אוקיי? אז בסיכוי מספיק, ההיפותזה צריכה להיות מדויקת מספיק. כלומר, הלומד צריך להיות probably, קרוב לוודאי, approximately, בערך, correct. בסדר? קרוב לוודאי, בערך, צודק. זה המודל probably, approximately, correct. יפה. הגדרנו את המודל, עכשיו אנחנו היום במצב רוח של תוצאות קושי, אז הראינו שחייבים probably, הראינו שחייבים approximately, עכשיו נראה שאפילו זה לא מספיק. אנחנו נראה שהלומד צריך עוד משהו.
וזה מתחבר עם מה שעשינו בשיעור שעבר. בשיעור שעבר, אתם זוכרים, דיברנו על המסוג, על המושג של ידע מוקדם. אי אפשר לבוא ולצפות ללמוד משהו בלי שום ידע מוקדם על העולם. אז אנחנו עכשיו נראה שאותו ידע מוקדם, אפילו במודל הזה שבו אנחנו מרשים ללומד להיות רק קרוב לוודאי ובערך צודק, עדיין אנחנו צריכים ידע מוקדם. אז אנחנו נתחיל בלתת אינטואיציה למה זה נכון, והאינטואיציה היא בדיוק כמו בפעם שעברה. תחשבו שיש לי איזשהו מרחב X שהוא אינסופי. למשל, בוא נחשוב על X בתור R2. אוקיי? אז פפאיות. נחשוב על פפאיות. עכשיו, בוא ניקח איזשהו קבוצה של נקודות במרחב הזה. אז ניקח לצורך פשטות נקודות המסודרות בשורה ישרה. תמנתי הרבה לעשות שורה ישרה. יצא לי. אוקיי. עכשיו אני צריך להגדיר עולם. בסדר? אז אני מגדיר את העולם להיות עולם שבו ה-distribution D היא אחידה על הנקודות האלה. בסדר? אז תחשבו שיש פה הקבוצה הזאת של הנקודות, אנחנו קוראים לה C. C זה הקבוצה הזאת. ואני מגדיר את הסיכוי, בוא נקרא לה X1, X2 וכולי. אז הפרוביביליטי, או בוא נכתוב את זה ככה, המסה היא הסתברותית, רגע, זה הזדמנות לנסות את המחק. איזה חמוד. המסה ההסתברותי, סליחה שאני מתלהב כמו ילד קטן. אז המסה ההסתברותית של XI זה 1 חלקי C. זאת אומרת, לקחתי איזושהי קבוצה סופית של נקודות ושמתי התפלגות אחידה עליה. ולכל X אחר המסה ההסתברותית היא 0. אוקיי. עכשיו, תחשבו עכשיו שאתם מקבלים מדגם שהוא בגודל שהוא חצי מהקבוצה C. פחות מחצי מהקבוצה C. זה גודל המדגם שאתם הולכים לקבל. אז למשל, אנחנו נראה את הדוגמה הזאת, הדוגמה הזאת, הדוגמה הזאת, הדוגמה הזאת, הדוגמה הזאת. זה פחות מחצי מהדוגמאות. זה באקראי זרקתי, זה מה שיצא לי, אוקיי? ואני רואה גם את הסימנים. אומרים לי שזה פלוס וזה פלוס, זה מינוס וזה גם פלוס. זה מה שאמרו לי. עכשיו, מה קורה? מתוך האינפורמציה הזאת, מה הלייבל של הדבר הזה? ומה הלייבל של הדבר הזה? מה הלייבל של הדבר הזה? של כל הדוגמאות שלא ראיתי. האם יש לי איזשהו אינפורמציה על מה הלייבל של הנקודות האלה? כלום. אני לא יודע כלום על זה. כי כל הפונקציות יכול להיות שאני אצייר עכשיו כל מיני קלאסיפיירים, אז יכול להיות שזה פלוס, אלה מינוסים, עכשיו יש לי פה, מה זה היה? אני כבר לא זוכר, זה היה פלוס או מינוס? זה היה מינוס, בואו נהפוך אותו לפלוס שיצא לי טוב בציור. פלוס. יכול להיות שזה המצב, ואז הדוגמה הזאת למשל צריכה להיות זאתי, כן? תהיה פלוס. אבל יכול להיות שהמצב הוא בכלל אחרת, יכול להיות שפתאום פה הוא יורד למטה, ואז הדבר הזה צריך להיות מינוס. שניהם ספירות באותה מידה, ללומד אין שום דרך לדעת להבדיל בין מקרה א' למקרה ב'. ולכן על כל דוגמה שהוא לא ראה, הוא ממש ממש לא יכול לדעת מה צריכה להיות התשובה הנכונה. אוקיי? אז אינטואיטיבית הדבר הכי טוב שהוא יכול לעשות על הדוגמאות שהוא לא ראה, זה לנחש. אוקיי? ואז יהיה לו סיכוי של חצי לטעות על כל מה שהוא לא ראה. בסדר? עכשיו, אז תחשבו על זה, כיוון שהדומיין שלי הוא בגודל אינסופי, אז אני יכול לקחת את הקבוצה C הזאת להיות גדולה כרצוני, ואני יודע משהו על המדגם, אבל על כל מה שמחוץ למדגם אני בעצם לא יודע, ותהיה לי שגיאה. אז אין לי שום סיכוי להצליח להגיע לשגיאה נמוכה לכל אפסילון שהיוזר שלי ירצה. בסדר?
באופן פורמלי, הנה ניסוח פורמלי של משפט, ההוכחה שלו מסתמכת בדיוק על הציור הזה שעשיתי לכם והאינטואיציה הזאת, אבל צריך קצת לעבוד קשה בשביל להוכיח את זה ולהשתמש בטכניקה שנקראת השיטה ההסתברותית, בשביל באמת להראות שאנחנו צריכים להראות שאין אף לומד שיצליח, כן? אז שלהראות שאין אף לומד שיצליח, צריך להראות שלכל לומד קיים עולם שעליו הוא ייכשל. וטכנית זה קצת קשה, משתמשים בטכניקה נחמדה שנקראת השיטה ההסתברותית. אז בואו נקרא את המשפט. אז תקבעו איזה דלתא שאתם רוצים בין 0 ל-1, ואיזה אפסילון שאתם רוצים שהוא יהיה קטן מחצי. למה שהאפסילון יהיה קטן מחצי? כי אם האפסילון שווה לחצי, אז הבעיה טריוויאלית. להחזיר היפותזה עם שגיאה חצי זה טריוויאלי, מה עושים? ניחוש מקרי, אני אכניס היפותזה שכל פעם שהיא מקבלת דוגמה, היא מטילה מטבע ואומרת פלוס או מינוס אחד לפי מה שיוצא במטבע הזה. היא תטעה, לא משנה מה העולם, היא תטעה בסיכוי חצי. אוקיי? אז להגיע לשגיאה חצי זה טריוויאלי. אם אתם רוצים שגיאה קצת יותר קטנה מחצי, אז לכל אפסילון קטן מחצי, ולכל פרמטר ודאות, confidence, delta שתרצו. אז המשפט אומר את הדבר הבא, לכל עומד A ולכל גודל מדגם M, יש עולם, DF, DF מתאר לי עולם, כך שבסיכוי של לפחות delta, על פני הייצור של המדגם שהלומד יקבל, השגיאה, מה שכתוב פה, בואו נסתכל מה שכתוב פה, כתוב פה, LDF זה השגיאה ביחס לעולם, של מה? של A של S. A זה אלגוריתם, הוא מקבל כאינפוט מדגם, ומה הוא מחזיר כאוטפוט? היפותזה. אז A של S זה היפותזה, השגיאה של ההיפותזה שהאלגוריתם יחזיר, תהיה גדולה שווה מאפסילון. זאת אומרת, שהאלגוריתם ייכשל. בסדר? אז המשפט הזה מפרמל בצורה מאוד מאוד חזקה, שאין ארוחות חינם. אוקיי, אז מה עושים? כמו שעשינו, זה כבר אמרתי שאם LDF הוא, אם אנחנו מסתכלים על ניחוש מקרי, על היפותזת ניחוש מקרי, אז השגיאה שלה היא חצי. אז המשפט הזה בעצם אומר שאתם לא יכולים להיות יותר טובים מהדבר הכי מטומטם שאפשר לעשות, וזה פשוט ניחוש מקרי. אוקיי? בסדר. אז מה אנחנו עושים? בדיוק כמו בהרצאה הקודמת, אנחנו נשתמש בפריור נולדג', אוקיי? נראה לי להציץ. בואו נעשה הפסקה.